עבדים היינו, היינו, אתה בן אל חומי. סו לברתנל. עבדים היינו, היינו, בפאו במצרים. שאוכלים את הארוחות זה חמץ ומוצא מרובבים בערימות ואת הפיתות החמות לא טובלים פעמיים רק על הלש לי שאלה אחת או שניים תכלס ארבע זה מה שיש וגם מה זה המרום הזה חריף הכי כמו אש נשנית ושרים כל הלילה מזמורים וואלה אבא תענה לי כבר רואים שיש נסים הגיע הזמן הגאולה הגיע הזמן הגאולה אני שומע אימון ואליה הגיע הזמן הגאולה הגיע הזמן הגאולה אני שולח לשנה הבא בירושלים הבנויה